שער התנועה, ינואר 2026. קריאת אנרגיה ותקשור לשנה ולתקופה הקרובה בעזרת המרפאות הגבוהות. שלום לכולכן, אנחנו מברכות את הנמצאות במרחב ואת כל מי שבחרה להתחבר לתדר של הזמן הזה ולעצמה, דרך התדרים של היקום. אנחנו רוצות להתחיל בסקירה ממוקדת וגם נרחבת על השנה הקרובה. זוהי שנת התנועה. שנה זו היא אחת השנים הדינמיות והחזקות, והיא מביאה איתה אנרגיה של תנועה, חופש, אומץ ויוזמה. המהות של השנה הזו תהיה הזמנה לזוז קדימה, להשתחרר ממסגרות חונקות ולפעול מתוך חיוניות פנימית. בשנה הזו תהיו הרבה פחות במקומות של דחיינות, קיפאון, תלות, שליטה חיצונית, ויותר תהיו במקומות של עצמאות, כנות, פעולה ישירה וחיבור לאמת הפנימית. האנרגיה של שנת התנועה מעוררת אתכן אל תשוקה, אל רצון לחיות באמת, אל חוסר סבלנות למה שלא מדויק, ולעיתים אולי גם תחוו עצבנות, קוצר רוח, תחושה של די, נמאס לי, לא מתוך מקום של שבר, אלא על מנת לשחרר עומס ישן. בקשרים ובמערכות יחסים תחושו צורך גדול יותר במרחב אישי, והרבה פחות תסבלו מערכות יחסים שלא מאפשרות חופש. תוכלו לחוש שכנות וגם שקיפות תהיינה משמעותיות לשגשוג מערכות יחסים. קשרים שמבוססים על תלות או ויתור עצמי יתקשו לשרוד או יתישו את המעורבים בקשר, אך קשרים שיש בהם חופש, תנועה והדדיות ישגשגו ויניבו פירות לכל הצדדים. בעשייה ובפרנסה וביצירה, זוהי שנה שטובה ליוזמות עצמאיות, לשינוי כיוון, החלפת מקום מגורים, שינוי דרך פרנסה, מציאת קליקות, אנשים חדשות שהולמות את התדר שלכם, יציאה לדרך חדשה, ביטוי אישי, הוראה, יצירה, הנהגה. השנה הזו פחות מתאימה לתהליכים איטיים מאוד, מבנים נוקשים ועבודה ללא משמעות. אנו מראות לכן את הצל של שנת התנועה, באם לא מקשיבים לקצב הפנימי, עלולים להופיע סימנים ותחושות וחוויה של פיזור, שחיקה פיזית, רגשית, אנרגטית, הליכה אל בריחה במקום תנועה מודעת. המפתח השנה הוא לנוע, אך בעזרת הקשבה ותכנון, כלומר ידיעת הכיוון, לא רק לרוץ ולהספיק ולעשות. שני משפטי עומק שאנחנו מראות לכן בשנת התנועה הן: המשפט הראשון, חופש, לא נולד מתוך מרד, אלא מתוך הסכמה להיות נאמנה לעצמי גם כשהדבר דורש מאמץ. אנחנו חוזרות, חופש לא נולד מתוך מרד, אלא מתוך הסכמה להיות נאמנה לעצמי גם כשהדבר דורש אומץ. המשפט השני אומר, גם אם נולדתי אל מציאות מסוימת, בתוכי קיימת התבונה והחוכמה לזהות, למנף וליצור את הדרך שנכונה לי. ואנחנו חוזרות, גם אם נולדתי אל מציאות מסוימת, בתוכי קיימת התבונה והחוכמה לזהות, למנף וליצור את הדרך שנכונה לי. ובשנה הזאת תשאלו את עצמכן, איפה אני חיה חיים שלא באמת שלי? איפה הגיע הזמן לבחור בעצמי מבלי להצדיק את הבחירות שלי ואת מה שנכון לי? היכן אני רוצה להיות? איפה מתאים לי להיות? איפה המקום שלי?
גיאוגרפית, פיזית, רגשית, רוחנית. וכעת נבין קצת יותר בעזרת המרפאות הגבוהות את התהליך של תחילת השנה הזו ומהותו. לפעמים רבות מאיתנו עושות את העבודה הפנימית ועבודת הריפוי, ובזמן הזה מראים לנו שאולי לא צריך להיות רק בעבודה של ריפוי, ואולי הגיע הזמן לנוע קדימה, ליצור תנועה. לפעמים זו תחושה קצת גבולית, ההתמכרות לתחושת ההיי שנוצרת כאשר אנחנו מבינות משהו, כאשר פתרנו קונפליקט או כאב, כשהבנו משהו על עצמנו, כשעברנו עוד משוכה פנימית. לפעמים אנחנו צריכות לשים איזשהו מרחק בינינו לבין הנבירה הפנימית האינסופית, ופשוט לתת לדברים להיות מה שהם. אנו מדברות איתכן על מילת הבאז האנושית, טראומה, פחד, לשחרר את הטראומה, טריגרים, ולפעמים אם כבר למדתן לזהות את הרגש, לגלות כלפי עצמכן חמלה, לעבור דרך החוויה, אתן רוצות גם להתקדם בחיים ולהמשיך להטמיע את ההרגלים המזינים, את ההזנה היומית שתלווה אתכן באשר החוויה. כלומר, אנו מראות לכן שכדאי לכן פחות לנבור בטראומה ויותר לחיות את החיים עם מה שיש. כלומר, לטפל בדברים, לתת להם מענה, להזין ולהתקדם. רבות מאיתכן שיש להן טראומה, אם הן גילו את עולם הריפוי, עסוקות בשכבות הרבות של הטראומה יותר מאשר בחיים עצמם. אז אם אתן מזהות את עצמכן כנשים שעוסקות שנים רבות בריפוי, זה טוב, זה חשוב, אך אנו אומרות לכן שיש משהו בלהניח לעיסוק המתמיד בנבירה, ולאפשר לעצמכן להשתמש בכל הכלים שלמדתן כדי לחיות. ונאפשר כאן דוגמה עבורכן. למשל, ואתן רוצות להכין גינת ירק, או גינה עם פרחים וצמחי תבלין, ואתן מתחילות לנקות את השטח, להזיז את כל הגרוטאות, ואחר כך לנקש את העשבים, ואולי לעקור שיחים שלא מתאימים לכם, ואחר כך אתן מתחילות להפוך את האדמה ולנקות שורשים שמפריעים, ולסלק את הסלעים הגדולים, ואחר כך את הסלעים הבינוניים, ואז את האבנים הגדולות, ואחר כך את האבנים הקטנטנות. ואולי אתן יכולות להמשיך ולהמשיך בחפירה ובסילוק כל מה שמפריע לכן לשתול. ואנו אומרות לכן שאולי ברגע הזה אתן רוצות לשים לב שיכול להיות שהעבודה הזו לעולם לא תיגמר. העבודה של סילוק כל מה שמפריע לכן. ואולי יש משהו בטראומה שמביא איתו את הצורך שהכל יהיה מושלם. לפני שתתחילו לזרוע את הזרעים וליהנות מהגן הנפלא שאתן רוצות ליצור ומהפירות. לכן אנו אומרות לכן שמושלם לעולם לא יקרה, אבל החיים כן יכולים לקרות כבר עכשיו. זה הזמן ובעדינות, מתוך הקשבה, חמלה וידיעה, לאפשר לתנועת החיים לקרות. לכן, אם אתן רוצות להרגיש את האדמה כגן עדן על פני האדמה, זה הזמן להפסיק להכין את האדמה. אספו את כל מה שאתן יודעות על עצמכן, גם את מה שאתן רואות כפגמים או כאבים שלעולם יהיו בתהליך של ריפוי, ואפשרו לעצמכן את סביבת ההזנה המתאימה, כדי שגם אתן וגם אותם כאבים שאולי אתן רואות, גם כפגמים שיש לתקן, תוכלו לחיות את החיים שלכן בברכה. אתן מבינות, כשיש עיסוק מתמיד בכאב, אין מקום לתשוקות. התשוקות לא יגיעו יום אחד כאשר תסיימו לטפל בכל הכאבים, אלא החיים יסתיימו בעודכן עסוקות בריפוי מתמיד.
אתן מבינות, זה בסדר להיות עם פגם. פגם יכול להיות גם חינני כשאת פועלת מתוכו, וגם מתנה כשאת פועלת מתוכו. לא כמשהו שיש לתקן אותו, אלא כמשהו שאפשר לחיות איתו, לעבוד איתו בעזרתו ודרכו. זה הזמן להתחיל לשתול, לזרוע את מה שאתן רוצות לראות בחיים שלכן ובעולם, כדי שתוכלנה ליהנות מהעשייה, מהיצירה ומהפירות. זה לא אומר שלא תשבו יותר למדיטציה או לתרגול עם עצמכן. זה אומר שהתרגולים האלו יהיו חלק מההזנה ברצף של היום ולא עיקר המציאות. ובואו נדבר על הדרך, על המעבר והגשר בין להיות רק בתהליך של טראומה וריפוי תמידי, או בחוויית הריפוי והטראומה שהם חלק מהחיים. אולי אתן שואלות את עצמכן, למה הדפוסים הישנים שלי עדיין צצים? אם כבר עשיתי את העבודה, אם אני עושה את העבודה שנים רבות, ומדוע הדפוס הישן שלי עולה ואני מרגישה שוב את התחושה הזאת שאני באותה לולאה, וזאת מתוך מחשבה והוכחה לכך שלא נרפאתן כמו שצריך, שעשיתן משהו לא נכון, או שאתן עדיין לא שם. ואנחנו רוצות לענות לכן שאתן לא נרפאות והחיים מפסיקים להיות חיים, אלא האופן שבו אתן מתייחסות לריפוי כחלק מהחיים שלכן הוא עצם העניין. וכאשר אתן מרפאות פצע, זה קורה משום שאתן מאמינות ויודעות להרגיש שמה שאתן מרגישות לא מגדיר אתכן. לכן אם עולה תחושה של אגרוף בבטן והלם ובושה, ואתן אומרות לעצמכן, משהו עדיין לא בסדר איתי, אני עדיין לא מספיק טובה, זה הדפוס. ואם אתן עוברות דרך התחושה הראשונית, ואומרות לעצמכן, אני יודעת להרגיש את עצמי, זה סיפור ישן, המציאות היא שזה פשוט קורה, זה לא אישי ולא מכוון בהכרח אליי. ואם אני צריכה לדבר על הנושא ולשחרר אותו מההוויה שלי, אמצא את האדם והרגע הנכון ואשחרר את המעמסה הזו. ואנחנו נותנות לכם דוגמה טובה לאנשים שהיו בהקשרים טראומטיים או אנשים שמושכים פרטנרים לא זמינים ואומרים לעצמם כך, עשיתי את כל העבודה הפנימית, אני יודעת שכל הדברים האלה נכונים, שיניתי את הוויברציה שלי, אני יושבת בתחושת ערך עצמי עמוקה ומעוגנת, אז למה אני עדיין מושכת אנשים לא זמינים? ואנו עונות לכן, ברור שתמשכי כאלה, את יפה, את חכמה, את נפלאה, את תמיד תמשכי כל מיני אנשים. השאלה היא, אילו גבולות את יכולה לשים, והאם את יכולה להבחין ולדעת איך לבחור אחרת. כלומר, להירפא וליצור תנועה לא אומר שלא תמשכי כל מיני אנשים. השאלה היא מה את יכולה ויודעת לעשות איתם. איך תבררי ואיך תדעי להגיד מה מתאים לך ומה הצרכים שלך וגם מהו לא צורך שלך. דוגמה נוספת שאנחנו רוצות לתת לכן היא כמו מי שעברה כברת דרך וחשה שריפאה את פצע הדחייה שלה, חשה שהיא עולה לשלב הבא בחיים ופתאום מקבלת דחייה. אנו אומרות לכן שאנו תמיד נבחנות כשאנחנו מתרוממות. אם את מקרינה עכשיו יותר אנרגיית חיים, בהכרח תצטרכי לדעת איך להשתמש בה במצבים השונים. ולכן אתן לא רוצות להגיד שהיקום מעניש אתכן, שלאנשים אין עיניים, שלא עשיתן מספיק עבודה, שמה שעשיתם עד עכשיו לא עבד. תשאלו את עצמכן, האם במקום לדחות ולנטוש את עצמך, בגלל שאחרים דוחים אותך, או לקחת את החוויה הזו כסימן שמה שאת רוצה לעשות לא יעבוד כי את לא ראויה,
אולי תוכלי להגיד לעצמך, אני לא נוטשת את עצמי. כן, זה מעצבן, ועם זאת אני חוזרת אל עצמי ואני ממשיכה לחיות בדרך שלי. אני חיה במציאות הזו מבלי להאמין לכל הסרט כולו, בלי לתת לה אנרגיה דומיננטית. אני שמה לב שהיא קיימת ואני ממשיכה להיות אני. דעו לכן שהיכולת שלכן להבין את דרך ההוויה הזו תאפשר לכן ללכת אל מעבר לעיסוק המתמיד בריפוי וטראומה. אתן לא נרפאות והחיים משתנים, אלא שאתן נרפאות ואתן, הגישה שלכן משתנה בתוך התנועה של החיים. לכן, הסרנה את המחשבה שמשהו הוא בגללכן, וסגלנה לעצמכן את הבהירות שהגישה שלכן לחוויה מתחילה בחזרה אל הגוף, אל התחושה, ואז יצירה מחודשת של פרשנות למציאות, או דרך לנוע מאותו מצב מבלי לקחת את האשמה עליכן, אלא לראות את המציאות כפי שהיא. אמרו לעצמכן, מישהו אמר משהו, ואני לא חייבת לקחת את מה שהוא אמר כאחריות שלי, אלא אם אני מרגישה שיש משהו שאני יכולה או צריכה לעשות בנידון. וגם אחרי שאעשה את אותו דבר, אמשיך בחיי ולא אשא את אותו מסע ונטל עליי. פה יש הרבה פחות טיפול ויותר בחירה. ולכן בחירה היא מילה טובה כדי לתאר את היכולת שלכן לעשות מעשה שמתואם למה שאתן רוצות שיקרה. כשהתדר שלכן עולה והוא כבר עלה, החוויות בחיים לא מגיעות כדי להפיל את התדר שלכן או כדי להקשות עליכן, אלא החוויה מגיעה כהזדמנות לראות עד כמה אתן מעוגנות בתדר שלכן. האם אתן מאפשרות לחוויה להוציא אתכן מעצמכן, או שאתן אומרות לעצמכן, מעולה, מעניין, אני ממשיכה להיות אני. זה קשה, זה מאתגר וזה הכרחי. כי אם אתן רוצות להיות המשוררות של החיים שלכן, הסמכות שיוצרת את המציאות שלכן, לא תוכלנה להמשיך ולשאול מה זה אומר, למה זה קרה לי, או למה זה קורה לי. זה הזמן להפסיק לתת לחוויות האלה כוח ואישור. זה הזמן להפסיק לתת לסביבה החיצונית יותר כוח או משמעות מהסביבה הפנימית. מערכת ההכוונה הפנימית שלכן מתחזקת בכל פעם כאשר אתן בוחרות בעצמכן על פני המסרים של הסביבה. לכן, היכולת שלכן להיות מרפאות ניכר ביכולת שלכן לדעת האם אני עדיין נותנת לפצעים הישנים שלי להפעיל אותי ולהוציא אותי מעצמי, או שאני שמה לב לטריגר, נשארת איתי, לא עוזבת את עצמי ואומרת לעצמי, אני יודעת שזה עדיין כואב, אני מבקשת לעבור דרך הכאב, אני עושה עבודה טובה. ואתן יכולות להמשיך ולשאול את עצמכן, מה אני צריכה כדי להמשיך להאמין בעצמי? מה אני צריכה כדי להמשיך לזכור שזה לא אישי? ההכוונה שלכן לא נמצאת בסביבה החיצונית שלכן, היא נמצאת בתוככן. ואתן אלה אשר מחליטות מה המשמעות של מה שקורה מסביבכן. זהו זמן טוב לשים לב ולהפסיק לשאול אחרים שאלות שהמקור שלהן הוא לספר לכן מה אתן צריכות לעשות או לאשר את מה שאתן רוצות וצריכות. אתן רוצות להגיע אל המציאות כאשר אתן יודעות מה אתן צריכות, ואם יש שאלה של מידע אתן יכולות לבקש מידע. ואז ללכת אל עצמכן ולאבד אותו כדי להבין מה מתאים לכן. אם אתן שואלות אחרים
מה לפי דעתם אתן צריכות לעשות, אז צפו לאכזבות רבות וגם לדעות רבות, שאולי אפילו יבלבלו אתכן יותר. אחרים יספרו לכן בדיוק מה הם היו רוצים שיקרה, וככל שתשאלנה יותר אנשים, כך תקבלנה יותר תשובות שיגרמו לבלבול, אכזבה, מפח נפש והטלת ספק בעצמכן. שמנה לב במיוחד לנשים האמפתיות שהעיסוק ברגשות או בעולם הרגש או במקצועות שבהן אתן משתמשות ברגשות, הוראה, טיפול, עבודה עם אנשים אחרים, שימוש באינטואיציה. שמנה לב לעולם הרגש, לרגשות שלכן, לאיך אתן מנהלות הצפות רגשיות. ואיך אתן מביעות רגשות, וגם איך אתן שומרות על עצמכן לא לנהל את הרגשות שלכן מול אנשים אשר ניזונים מרגשות. אם אתן רוצות להיות יותר עצמאיות ויותר בתנועה, ציגרו את עולם הרגש במקומות המסוימים שאין צורך להביע את הרגשות שלכן, או לחשוף אותם. לא כל אדם ולא בכל מצב נכון לשתף ולחשוף את הרגשות שלכן. ישנם אנשים רבים שניזונים מהרגשות ומחוסר בגבולות בעזרת רצון מודע או לא מודע לשליטה. מי שמועדים לשליטה מחפשים אחר אותו אדם אשר גבולותיו יהיו פרוצים. זה בדיוק המקום עבורם לשגשג, כיוון שהם מנצלים את התמימות שבה אתן חושבות שלכל אדם יש כבוד גדול לרגשות שלכן. הדבר משאיר אתכן בלולאה שבה אתן רוצות להבין את עצמכן ואת האדם השני, בעוד אין באמת מה להבין. אתן נשארות בלולאה שהתנועה שלה לא בריאה ולא מאפשרת להתקדם, לבנות או ליצור, כיוון שתמיד תרגישו שאובות, כלומר ששואבים לכן את האנרגיה, ואתן בלולאה של משחק אכזרי, בו האדם שמחפש שליטה בעצם מחפש תגובה רגשית כדי להשאיר אתכן היכן שהוא או היא רוצים. וגם אתן בעצם נשארות בלולאה שבה אתן לא בסדר, או שאתן ממשיכות לנבור מה עשיתם לא נכון, ואיך אתן יכולות לתקן ולעשות יותר טוב, במקום פשוט לקלוט את המצב, לקחת צעד אחורה, לתת לעצמכם ולאפשר לעצמכם את המקום, ואז להתקדם אל המקום הנכון לכן. זוהי התפכחות בריאה, שבה אתן יכולות ללמוד לראות שאתן לא בתפקיד שעניינו לעזור לאנשים אחרים, או להבין אותם ואת הרגשות שלהם, או בהכרח להיות שם בשבילהם. אתן לא חייבות לאף אחד דין וחשבון, אתן רוצות להיות מחוברות לעצמכן ולהיות יוצרות. אפשר ללמוד בצורה מכובדת מאנשים אחרים, ואפשר גם לשים קאט לאנשים שמתערבים בחיים שלכם או בבחירות שלכם בצורה לא ראויה ולא בריאה. בזמן הזה אתן רוצות להתחיל ללמד את עצמכן איך להגיד מה לעשות ומה אתן מבקשות שיקרה. בין אם מדובר ביחס שאתן מצפות שיהיה כלפיכן, ובין אם אתן רוצות ליצור פרויקט, בין אם אתן מעגנות את סדר היום שלכן, כך שיתמוך ויזין את כל הגופים שלכן. אם את חווה חוויה כזו שמישהו נוטש אותך או אומר לך משהו שלא לרוחך, שאלי את עצמך, האם זה באמת נכון ואיך זה קשור אליי? רבות מכן עונות לעצמכן, אני לא יודעת, אני מנסה להבין את עצמי. וזהו תדר נמוך. אנו אומרות לכן שאולי אתן רוצות לענות לעצמכן, אוקיי, אני מקשיבה ואני אבדוק אם זה קשור אליי. המטרה שלכן היא להישאר בתדר של הוויה ויצירה. לא להיתקע על כאב ופחד, אלא לטפס החוצה משם ולמצוא דרכים יצירתיות להגיב למצבים. טוב לכן לדעת שאתן יכולות לפעול מתוך הרצון החופשי שלכן, כשאתן מבינות את העולם כך, ייתכן ותחוו הקלה. שאלה טובה לקחת לדרך שלכן מתוך הרצון החופשי, היא מה היכולת שלי להמשיך לשגשג, להמשיך לבנות וליצור גם בלי תמיכה חיצונית. ואולי השאלה הזאת תוכל לאפשר את השער הבא.
לא לתת לפצע ישן, שמרגיש כמו אינטואיציה, אבל הוא בעצם טראומה, להסיט אתכן מהדרך. אלא תוכלו במקום זאת לומר, אני בוחרת באמונה ובידיעה הפנימית, גם אם זה נראה כרגע מנותק מהמציאות. כלומר, אני בוחרת להמשיך בדרך שלי, גם אם אני עוד לא רואה תוצאות, או אני עוד לא מקבלת מחיאות כפיים, או גם אם אף אחד לא מאשר את מה שאני רוצה ויודעת שצריך להיות. אני בוחרת באמונה ובידיעה פנימית. דרך נוספת שאנחנו רוצות לחלוק איתכן, היא דרך מעט משעשעת, והיא היכולת להשלות את עצמכן שאתן ממש טובות. וכשאנחנו אומרות אשליה, אנחנו לא מתכוונות כמו לבנות סיפור שלא קיים, אלא אשליה מהמשפחה של עידוד פנימי, לדעת שאתן היוצרות של העולם הפנימי שלכן, עולם שדרכו אתן מעלות את התחושה של הערך העצמי ותחושת הביטחון הפנימי, ואתן עושות זאת כדי להצליח להיות היכן שאתן רוצות להיות, ולהיות יוצרות של התנועה ביקום. וכך אתן נשארות מחוברות לעצמכן ומזמנות את ההשתתפות של העצמי הגבוה וגם את תמיכת היקום. דנה שהעצמי הגבוה שלכן לעולם לא יאמר, את לא טובה, את לא מספיק יודעת, זה לא נראה מציאותי, תפקפקי בעצמך. הוא תמיד יאמר, בואי נמשיך בדרך, בכל זאת, את יכולה, יש לך יכולת, את יודעת את הדרך. ודעו לכן שהייעוד שלכן לא נמצא בדעת החברה. אתן נועדתן להיות השינוי שהחברה צריכה. וכך השתמשי גם בעולם הרגש שלך כדי ליזום, ליצור ולבנות עולם פנימי, עולם דרך התודעה שלך, שכשאת מרגישה ורואה אותו בעיני רוחך, את יכולה גם לראות אותו קורה דרך החומר. שימי לב לניואנסים הקטנים ולמה שאת רוצה לחוות. כשאת מרגישה את החוויה, וכשאת מרגישה אחת עם החוויה, קל לך להרגיש שהיא קורית גם במציאות החומר ובמערכות היחסים עם אחרים. לכן, הקדישי זמן וקחי את היכולת שלך להרגיש כמו כלי לבריאת המציאות. מה שאת יוצקת קורה עבורך. למשל, אם את מתכננת להגיע למקום מסוים, הרגישי בדיוק את האטמוספירה של המקום, את השמחה שיש במקום, את היופי שיש בו ואת הנכונות של האנשים לעזור לך במה שאת צריכה ורוצה. הגיעי עם לב נקי, דעי גם מה את רוצה וצריכה, כדי שיהיה לך קל יותר להרגיש את הוויברציה של היקום רוטטת ביחד עם מה שאת מרגישה, וראי את עצמך כמקבלת את הדבר. אם הגעת ולא בדיוק קיבלת את מה שרצית, אל תסכימי עם מה שאת לא באמת רוצה. הגידי תודה וחזרי אל שולחן היצירה הפנימי, והרגישי שוב ודייקי את ההרגשה שלך. קחי בחשבון ושימי לב שאולי אין זה עניין של הספק, כלומר כמה דברים תעשי או אילו פרויקטים גדולים תעשי, אלא יותר איכות החיים שלך, תחושת היציבות הפנימית והסיפוק. זה הזמן לשים לב לאיכות של החיים. אמנם על האדמה שאנחנו חיים כאן וברמה החברתית, נוהגים להלל ולשבח אנשים שיוזמים ויוצרים פרויקטים גדולים שמניבים תשואות ורווחים. אך השאלה היא, האם באמת הם מייצרים עבורנו איכות חיים טובה יותר? והאם אנחנו מודעים באמת לכל מה שבאמת מזין את החיים שלנו, או שאנחנו עסוקים בהישגיות ובגודל הפרויקט? זו שאלה טובה, ואפשר גם לשים לב לגודל וכמות התמיכה שאתן מקבלות ביחס להשקעת אנרגיית החיים בפרויקטים מסוימים. כיוון שכדי להיות ביצרנות,
צריך אנרגיית חיים, ולכן לא תוכלנה לרתום את העגלה לפני הסוסים. וכדאי להיות בבנייה קשובה תוך כדי יצירה של מרחב מזין, מעודד ותומך בקצב שלך. אם יש סביבה קרובה של אנשים שתומכים בך, יהיה קל לך יותר להיות יזמית שמוציאה על הפועל את היצירות שלה. אז מה קורה כאשר בנקודת ההתחלה את חובה שאין תמיכה מסביבך? האם את מוותרת או שמה שועטת במלוא הכוח קדימה? אולי התשובה היא באמצע, בבנייה קשובה, בלב נקי, לאורך זמן, שבה את יכולה תוך כדי תנועה להזין את עצמך בכל מיני דרכים וצורות, ובעיקר להזין את עצמך רב מערכתית, הגוף, הנפש, הרוח, האנרגיה והתודעה, מבלי לדלג על אף חלק. אם אין לך משאבים מבחוץ, את חייבת ליצור אותם באיזושהי צורה. למשל, גם בעלי המקצוע שתומכים בך, לא בהכרח האנשים הקרובים ביותר אלייך, עדיין הם שם כדי לתת מענה ולעזור לך לבנות את האנרגיה שלך. הרי כל מה שאנחנו יוצרות נוצר קודם כל ותמיד דרך מערכת התודעה והרגש שלנו. ההצעה שלנו היא לחיות מתוך תודעה שתמיד יש דרך, וכך את יותר מחוברת לעצמך, לדרך שלך, ולא חלילה מאשימה את עצמך שאת לא מצליחה, או לא עומדת ביעדים. במחשבה שתמיד יש דרך, את יכולה תמיד לחזור על עצמך ולמצוא את הדרך שמתאימה לך, לאיך שהדברים יקרו עבורך, ותמיד את יכולה למצוא את המשאבים לכך ולרתום את כוחות היקום. זו בריאה מעצם היותה, שאינה תלויה בגודל המעשה, אלא במשמעות שלו עבורך. את יוצקת משמעות, מהות, תוכן, ולא הגרנדיוזיות של הדבר אמורה ליצור אפקט של וואו אצל אחרים שיגרוף מחיאות כפיים. כי כולכן כבר יודעות שאפקט הוואו הוא רגעי ביותר, ומצריך ליצור עוד אפקטים כאלה בכל יום כדי לתחזק את התגובה החיצונית. אז היי מיושרת עם עצמך וצרי את אפקט המשמעות מתוכך ורק עבור עצמך. מי שירצה לחבור אל המשמעות והמהות, ימצא את הדרך אלייך. היי מודעת כאישה אמפתית שמה שאת משדרת, חושבת ומרגישה משתקף ומורגש אצל אחרים בדיוק כמו שאת מרגישה את מה שהם חושבים ומרגישים. בדיוק כפי ששחקן על במה ורואה את הקהל, גם הקהל יכול לראות אותו. ושימי לב לפרט מאוד מעניין שאנחנו רוצות להביא אל תשומת ליבך בזום אין. לעתים כאשר אישה אמפתית משוחחת עם אדם אחר, מתרחש תהליך טבעי של השתקפות אנרגטית. האנרגיה שלה מתכווננת במידה מסוימת לאנרגיה של האדם שמולה, או קולטת את האנרגיה של האדם שמולה. כאשר לשיחה מצטרף אדם נוסף, בעל אנרגיה שונה מאוד, עלול להיווצר דיסוננס פנימי. במצב כזה, האישה האמפתית עשויה לחוש אי נוחות, בלבול או קושי לתקשר בו זמנית עם שני אנשים שהאנרגיות שלהם שונות זו מזו ואפילו מנוגדות, כמו למשל עובדת ובוסית. ייתכן שתופיע תחושה שאין אפשרות לגשר בין האנרגיות ושכל אחת עומדת בפני עצמה, מבלי יכולת לחבר ביניהן. כמו שאת מדברת בחביבות עם העובדת, ועם הבוסית את יותר ישירה ועניינית, או אולי אפילו דיפלומטית, לעתים במפגש כזה מתווספת גם תחושה שאולי לא הצלחת לבטא את עצמך באופן שרצית מול כל אחת מהן, ואולי מין תחושה שאדם אחד תפס אותך על חם, או שמע אותך מתנסחת בצורה שונה מזו ששמעת קודם, ופתאום נוצר פער גלוי בין האופנים השונים שבהם את משתקפת ונתפסת. הרגע הזה עלול להיות מביך או מטלטל, משום שהוא חושף שינוי, חוסר אחידות או התאמה שקרתה באופן לא מודע, ולעיתים מתעוררת תחושה שקשה לתקן את הרושם או לחזור לאיזון תקשורתי, אף שלא הייתה כוונה להטעות או להיות לא אותנטית, אלא פשוט תגובה טבעית לריבוי אנרגיות שונות במרחב.
והדבר יכול לקרות עם לקוחות, במערכות יחסים עם אנשים, וגם בתוך המשפחה, ולעיתים בעקבות מפגש כזה, ייתכן שאדם אחד יחווה תחושה שמשהו יתקלקל בקשר, שהרושם שנוצר השתנה, או שאופן ההתייחסות שלו אלייך כבר אינו מכבד כמו שהיה קודם. ייתכן שהוא חווה שבירה ברצף, שינוי בתדר, או קושי להכיל את המורכבות שנחשפה. חשוב להבין, החוויה הזו אינה בהכרח קשורה אלייך או למה שעשית בפועל. היא קשורה לעולם הפנימי של האדם שמולך, לאופן שבו הוא תופס אנשים, לציפיות שלו, וליכולת שלו להכיל גוונים, שינוי ונוכחות שאינה חד-מימדית. כאשר אדם מתקשה לראות שאת יכולה להתבטא בדרכים שונות בהתאם להקשר ולמרחב האנרגטי, הוא עלול לפרש זאת כבלבול, כחוסר עקביות, או אפילו איום. לא משום שיש בכך פגם, אלא משום שהוא עצמו זקוק לדימוי יציב ולאיזושהי דמות מסוימת שמתחזקת את עצמה כדי להרגיש בטוח. התגובה שלו, אם כן, משקפת את הקושי שלו להחזיק מורכבות, ולא כישלון שלך להיות ברורה או נכונה. אין זה מתפקידך להצטמצם כדי לשמר דימוי אחד, ואין זה מתפקידך לתקן את חווייתו הפנימית, אלא את חווייתך הפנימית בלבד. כאשר ההבנה הזו מתבססת, מתאפשר שחרור עמוק, את חוזרת לעמדה של כבודך העצמי, ומפסיקה לקחת אחריות על תפיסות שאינן שלך. כך את מאפשרת לאנרגיה להתארגן מחדש, גם אם אצל האחר נותר איזשהו קושי או ייפטר. לכן, כאשר מתרחש רגע כזה של חשיפה, בלבול או חוסר הלימה בין אנרגיות, הדבר החשוב ביותר הוא לעצור ולפנות פנימה ולא החוצה. אין צורך למהר, להסביר, לתקן או ליישר את הרושם בעיני אחרים. החזרה לאיזון מתחילה בהכרה שמה שקרה אינו טעות, אלא תגובה רגשית למפגש אנרגטי מורכב. ברגע הזה אפשר להזכיר לעצמך. לא נדרש ממני להיות אחידה בכל מרחב. מותר לי להשתנות בהתאם לנוכחות שמולי. השלב הבא הוא חזרה לעוגן הפנימי. נשימה עמוקה, הפניה תשומת לב אל הגוף, והסכמה להיות בדיוק כפי שאת עכשיו, גם אם התחושה היא שמשהו לא עבר חלק. כאשר את מפסיקה להילחם ברגע או לשפוט אותו, נוצר שקט עדין. מתוך השקט הזה, מתוך השקט הפנימי, האיזון מתייצב מחדש מעצמו. האנרגיה חוזרת למרכז, והצורך לגשר, להסביר או להצדיק מתפוגג. לעתים, דווקא כשלא מנסים לתקן את התקשורת במילים, מתרחש תיקון עמוק יותר. הנוכחות משתנה, המתח נרגע והמרחב מסתדר מחדש ללא מאמץ. האמון בכך שהאיזון הפנימי מקרין החוצה מאפשר לשחרר את האחריות על איך זה נראה, ומאפשר לך לחזור להיות בנוכחות יציבה ונאמנה לעצמך. אנחנו איתכן בכל אשר אתן, המרפאות הגבוהות. תודה יקרות שהאזנתן לקריאת האנרגיה והתקשור. אני מזמינה את כל מי שרוצה לתרגל ולהטמיע את התדר הזה בחיים שלה, ביצירה ובחומר, בתנועת החיים, להצטרף אל התרגולים שמתקיימים אחת לשבוע במרחב הזום כלים של אור. זו הנחיה של שעה שבה עוברים תהליך ומטמיעים את התדר ולומדים ליצור. ואם אתן רוצות למידה קצת אחרת של קבלת ידע אישי תבוני מהגוף, מהתודעה שלכן, דרך קרקוע, דרך קריסטלים ומסעות שמנים, אתן יכולות להצטרף אל מרחב הזום תדרים של אור. ומי שרוצה לתרגל עם עצמה, בזמנה הפנוי, אפשר לתרגל גם בעזרת עשרות הקלטות שנמצאות בספרייה הקוסמית למנויות באתר שלי. את כל הכישורים אני מניחה בתיבת המידע שמתחת לסרטון. וניפגש בפעם הבאה, קרן אור.